הווילה רחבת הידיים בעכו, הפאר הבריכה, שום דבר לא מסגיר את התיעוד יוצא הדופן שתראו כאן מיד, שבמרכזו עומדים אב בן אקדח וגם, או יותר נכון בעיקר, סמי בשווי מיליוני שקלים, שעד מהרה יובילו למאומת אלוהים בהשתתפות עשרות. זה מתחיל כאשר מסעית עמוסה בסחורה מגיעה ופורקת 120 קילו של מריחואנה בסקים בצהרי היום באין מפריעה. הבעלים מכניסם פנימה מהחצר, אלא שכעבור זמן קצר כי 10 גברים מצוידים בעלות מגיעים לדרוש את השלל בחזרה. הם לא בוחלים באמצעים ומקים את בעל הבית באמצעות כיסאות ועלות, כל זה תוך שהם זורים ערס רב. בשלב הזה בעל הבית שולף אקדח ממחבו וקרום משפחתו אף פותח בירי ופוצע את אחד המתפרעים, החבורה מצליחה בכל זאת לברוח כשברשותה חלק מהסמים. חשוב להבין שהוצאת האקדח, מסירתו לאותו דוד שלו וירי ההזרה שבוצע שם, זה לא משהו שנעשה כהתנהגות עבריינית או כהתנהגות אלימה. זו הגנה עצמית פר אקסלנס. השכנים ששמעו את כל המאומה ממהרים להזעיק את המשטרה, וזו לא מאמינה למה שנפל בחלקה. מצלמות הגוף של השוטרים קולטות את כל האירוע, בתחילה הם חולפים על פני העסקים, אך הם חוזרים עליהם בעקבות הריח. מה זה? שנייה, איזה ריח? כל זה סקים שסמים. כל זה. זה היה כל הבלגן. שנייה, גם מצלמה. תסגרו דלת. לא לגעת בשום דבר. בהמשך הם ממהרים לדווח על הזירה החריגה לפיקוד, שם, איך לומר בעדינות, לא מזדרזים לאסוף את הממצאים. יש פה דם, יש פה זירה, יש פה כמות אדירה של סמים. גם אם יש דם אתה לא מגיע? מזאפ לא מגיע. גם כעת, יותר משנה אחרי האירוע, 10 הפורצים החמושים בעלות לא נתפסו ולא הוגש נגדם כתב אישום. למרות צילומים ותיעוד מכאן עד להודעה חדשה. נגד האב, הבן וקרוב המשפחה דווקא כן הוגש כתב אישום. במסגרת הליך גישור, השופט האחראי אפילו מזהה בעצמו חלק מהתוקפים ונוזף בפרקליטות על כך שלא עומדו לדין. צוות ההגנה זה עורך דין משה גלעד ועורך דין חליפה ואני טענו מהיום הראשון שמדובר בתיק חריג מאוד, עם אכיפה בררנית שזועקת לשמיים. כשקוראים את פסק הדין של השופט שפירה, מוצאים בו ביקורת לעבודה של המשטרה שהעדיפה לחקור רק צד אחד של האירוע. חרף העובדה שמדובר בתפיסת סמים חריגה בשילוב ירי מנשק חם, גזר הדין שניתן בשבוע שעבר, מקל מאוד עם הנאשמים. השופט הסתפק ב-15 חודשי מאסר בלבד, כלומר הזמן ששהו במאסר עד כה, זאת נוכח הביקורת הקשה על הפרקליטות, שבחרה להעמיד לדין רק צד אחד בסיפור.